אני אוהבת לראות את זה אחר כך. כן, יש לי ביוטיוב. פעם האחרונה לא הופעתי בה, לא הייתי בה... בטח שהיית שם. לא, ראו לי רק את הפרופיל. תראה רגע. לא, זה צילום. תראה את ה... יכולה להיות במקומי. היא יכולה להיות במקום יפה. היא יכולה להיות במקום יפה. תראי איך היא מנקה את החלונות. אני לא משלמת גם לא את הביטוח לאומי. גם את זה תשלם וגם את הפנסיה. יאללה, תעביר מה אני משלמת. תראה רגע לנוח. אני רוצה לראות מה אני קיבלתי מתנה. תביא לי רגע, אני רוצה לראות מה קיבלתי מתנה, נו. מה קיבלת מתנה? הנה, יאללה. איך רואים? יואי, זה כוסית. מה קיבלת? זה בחורה, מה זה? נו, הוא מנקה, מישהו שבא לנקות, אתה יודע כמה זמן מתחדש לזה? לא. חלונות שלי עכשיו פרפקט נקי. מה יש לי עוזרת, אבל איזה עוזרת, חבל לך על הזמן. אני משלם 45 שקל. ממי. כמה את משלמת? מי? מה? מה קוראים לה ממי? איך קוראים לאפליקציה? ממי. אפליקציה. זה קציה. קצה, נו. איך קוראים לזה? תנו רגע לנוח. כן, עליי. תגיד את השם, נו. את לא עושה טוב? את מבינה עוזרת? תבוא תנקה את האייפון מבפנים. אבל אין לה אייפון. היא מנקה גם סמסונג. גם סמסונג מנקה? לא. לא? רק האייפון? ואין בעיות כאלה, חבר'ה, יש לי טלפון מלחמת עולם הראשונה. זה יורד תחת מים גם. אני גם ככה מול המחשב 24 שעות. לא, איך קוראים לזה, חיים? מי? למי? האפליקציה הזאת. ממי. ממי? אסמונקה. איך קוראים לאפליקציה? איך אתה קורא לזה? ממי? ממי השוודי. כולם התעוררו. גם אני פה, שלא לקחתי, מה את לא לקחתי? אתם תראו את זה ביוטיוב. לא תזכרו למה התלהבתם. Jere puci, kici jere ide, kici ne ide, ne mesegjet. מה זה היה מלא כל כך? רגע, יש לך וואטסאפ גם היא? יש לי וואטסאפ. זה בחינם מדברים, לא רגע, יש איזה אפליקציה טלפונית שזה בחינם, איך קוראים לזה? או באמצע השנה יהפוך להיות בתשלום. כן? וואטסאפ. דוברובניק, יש לך וייבר? וייבר יש לי בהונגריה, וייבר. אין לי כלום, יש לי, תראה מה יש לי פה. זה וייבר, זה וובר, זה גלורנישט. עוד מעט זה וידאו? עוד מעט יהיה לי סמסונג. מה זה השקט הזה? היא גמרה לנקות? לא, אז הוא עכשיו מחפש את האפליקציה הזאת. כולם מחפשים עכשיו את האפליקציה. יש לו! לא בא אליי. אליה היא כבר הגיעה. כן? יופופה. אבל למה שלחת לי את כל הזה, את כל האייפון שלך? לא מעניין אותי האייפון, רק... נראה לא הולך בלי זה. כל האפליקציה? כן. לא, יש לזה שם, בטוח יש לזה שם. שבוע שעבר היינו עם זוג חברים בארוחת ערב, הייתה לו יום הולדת, ואז הוא אומר לנו, תראו מה קיבלתי מאשתי מתנה ליום הולדת. יפה. מה, קיבל? ולמה אני לא מקבל? חיים, למה אני לא מקבל? חיים. פישטי, אתה לא רוצה? אתה בכלל יש לך וואטסאפ? לא. אין לו אינטרנט. אין לו אינטרנט. יש לך אינטרנט בפנים. בבייבר. תשלח לו בבייבר. אולי, יש לך... בבייבר, תגיד לו שלום. אולי, יש לך אינטרנט. הוא צריך וייבר, באמת. עכשיו יהיה לי אייפון עתיד. ולך לא יהיה טלפון. מה זה אמור זה? תותח לפה לנקות.
לא נכון, דווקא בסדר. הנה, יהיו זו רחונה כרגע. אני מאוד מתכופפת לכמה. מה רציתי עדיין. לעשות? כבר לא נאמר קצת. Kaj pišvoro je to? משומשת במתן Van, de nem צומח. használom. כן. רגע, אבל יש כאלה שחסר להם את ה... הפייסבוקות használod inkább? WhatsApp. חיים, זה ה... למה? מה? למה? אז מה ההבדל בין מה השניים? אתה שולח? אני עוד לא מכיר. מה? מה ההבדל? מה? לא, רציתי את ה... בוא'נה, זה נעליים החדשות שלך? מה? לא, הפסקתי, תודה. הוא לא רוצה לתת את השם. תגיד לי, אתה לא יכול לתת את השם שלו? איך? האפליקציה הזאת שעולה... אין לך את זה? לא אפליקציה, זה סרטון. מי זה? מי? סרטון ככה קיבלת את זה? נתתי עכשיו מתנה איזה 20 זוגות מגפיים בגלל שהם ככה היו, וזה כואב לי הברכיים, אני לא יכולה. רק שטוח. חבל שלא נתת אותה מתנה לי. זה בדיוק מספר אמרו לי כמו שאני לא בסדר עם השטוח, שטוח זה גרוע. עקב. בגלל זה קיצרתי את השרירים כאילו פה מאחורה, עברתי לשטוח לגמרי. את הרבה הלכת עם שטוחים. איזה אני מספר? עדיין, והכל אבל אצלי עכשיו שטוח, עכשיו אין לי. איזה מספר את אומרת? 9? שיש לי פה באוטו אפילו עוד. אבל לאה, אבל את צריכה... את הולכת מאוד שטוח שזה לא בריא. אבל מי שהולך גם עם עקב, אני הולכת עם עקב, אז עשיתי לעצמי נזק בכף הרגל. נו מה, בחיי. אני כבר לא הולכת עם עקב בכלל. אני לא יכולה ללכת. אני זה גם דווקא כבר נראה לי הפסקתי עם שמח עקב מאוד, ללכת. זה נראה לי- עוקב אחריך. כי הסוליה נורא במיגוי, זה טוב. זה לא סוליה קשה. לא. אני קונה עכשיו רק כאלה, זה קומפורט בברזיל קוראים להם. יש גם בארץ קומפורט. זהו, זה עבומי. אבל אין כאלה תגידי, בסוליה. זה אייפון 2 או אייפון 3? יש בעיר ימין יש המון... כן. עם פה, כשקניתי פה גם עם זהב, ולא יודעת למה הם הפריעו לי. אז שמתי באוטו לתת מתנה. לא הבנתי למה הם באוטו, רציתי להגיד מה, את הולכת עם הארון באוטו? כי כל דבר היא אומרת, אני חושבת שיש לי באוטו. יש הכורת גם השקיות שבגדים חילקתי היום, לא חושבת באוטו. אין לך וואטסאפ. פחות איזה 6 השקיות. אני מחלקת איפה הבית שלך? במשרד יש כמה עניות, אין להם. הרשקוביץ', מחלקת להם. שטרודל. אני כל הזמן עושה בעלות של מסתגר. A-N-E-X, נו. אני כבר לא מוסרת. מילה אני אחת? אומרת לי לשעת לא, שרם. עוד רווח? לא, אני מוסרת הכל. כן, הרשקוביץ'. אני עושה כמו בעיין. השק השחור של הזבל, כדי לפנות מקום, אני ממלאה שקי זבל. זה ככה צריך להיות. אני עושה את זה כל הזמן. לא, כן, אבל זה מלא חדש, בגלל זה את יכולה לעשות ישן. נכון? שטרודל, כן. כדי שיהיה מקום לחדש, אני זורקת את זה. נקודה אחרי הרשקוביץ' שם. מה, תוספת? היה לך אימייל אחר פעם, עלי. אני זורקת בסדר, גם שזה ככה חוזר אפשר. לו. מייל, יש לי בשביל הרבה פסח עלי, היה לך אימייל אחר פעם. נטוויז'ן. לא. יש לי גם. עדיין? זה לא כתובת תחילה. שלא מבינים למה יש לי בבית 4 ארונות, 2 אנשים ואין לי מקום. לא, אצלי יש רק את החדר ארונות שם, יש לי בזה, אני לא מתעזרת יותר. חולצות. אני כבר שנים לא קניתי תגידי לבלי את סוף. זה שלך. שמה, היא מחדשת הרבה לעשות? היא קונה בלי סוף. ועכשיו גם מכנסיים, מאז שירדתי במבחן, אני יכולה גם את המכנסיים שלו. אמא של... אמא של גל. גל. מביאה לי פשוט ערימות, שקיות מלאות. אני שנים לא קניתי לחולצות. הייתי מתאבדת. ועכשיו גם מכנסיים. לא אומרים דבר כזה ביום הולדת. זה ברכה בשבילי. אם אני לא יכולה יש לך עוד 6 דקות. זה ברכה לחלוטין. Noch 6 Minuten hast du Geburtstag. עוד 6 דקות. וללכת לבחור, וזה בדיוק הטעם שלי, לפני כאילו... קצבת זקנה. והדברים צריכים להרים אותה 62 פעם. מה זה היה? לא שמעתי מה. עוד 6 דקות לקצבת זקנה.
כשהיה 60 הייתי בטרנק של ה-60, עכשיו זה מה אני אסמל את זה? קצבת זקנה. אבל תשמעי, יש דבר טוב בזה. נו. שנחשוב על 64 שישבנו במכמורת, באיזה חור, 74, ישבנו שם, אכלנו דג על שפת הים. 74? מכמורת. כן. יש אפילו תמונות, בטח. 75. 77. לא, לפני זה. לא, אנחנו היינו כבר ב-74. משהו כזה. אז רק הכרתי את פטר לדעתי. אנחנו היינו ב-74. אז- נועם נולד ב-74. הם הגיעו לארץ 74. בדיוק כשנועם נולד. 74 בינואר. ינואר 74. כן. הם הגיעו, הם היו... אז הלכנו לאכול פיש. התחנה ראשונה, הביאו אותם אליי. כן, נכון. נועם היה ב-74? מדברים על התקופה שהם הגיעו לארץ. כן, והלכנו לאכול כולנו בעצם... אנחנו לא בדיוק. גם אתה היית שם. וב-75 בחתונה שלנו. 74. ואתם הלכתם לצאת. ואני דפקתי להם את הברית מילה, אני הצלם הגדול. אין לי אף תמונה של הברית של עמית. למה הוא היה הצלם שכח להוריד את המכסה מעל ה... כמו עמי פרץ. הוא היה חבר של אבי פרץ. שכחתי להוריד את המכסה. בושה וחרפה. ציפי לינק? מה? טיפי לינק. ציפי לינק. 77 נולדו הילדים. כן, וניר ב-78. וענת ב-79. גם ענת. בנובמבר. 79. 34? שהלכנו למקום. 33 פלוס. 74. בנובמבר, מתי יהיה? בנובמבר, 21 נובמבר. זה בעיה במחשב שלך. גילי כבר זקן. זקן. אז ענת נולדה 3 שנים אחרי, 74 היא נולדה? 79. 79, שנתיים אחרי הילדים שלי. כן. מיכל נולד בעצמית ואנחנו בינואר. לא, ענת נולדה בנובמבר. שרון נולדה במרץ. 21 והוא בנובמבר. במאי, כאילו הוא במאי 84 ושרון כמה צריכה להיות? כמה צריכה להיות שרון עכשיו? עכשיו היא הייתה 28. במרץ. כן. גם של גבי, את צריכה להיות 28 כבר. איך הזמן רץ. כן. היום מדברים על קצבת גבי זקנה. 28? עכשיו, הילדה. לא יודע מה הבעיות שלכם, שלי מתחבר בשנייה. כי זה סמסונג. זה סמסונג. נטע לא עובר. נטע 35 הייתה ביולי. היא יותר גדולה מהילדים שלי בכמה. יותר גדולה היא דף יולי, שלי היו בנובמבר, היא כבר 35 וחצי. להיות בת 36. היא 36. רגע, זה וי-פיי שאתה מתבית בלי סיסמה? מי? נטע? כנראה ש... נטע ביולי תהיה בת 36. יש לך סיסמה? לא. כן? אני ופישתי. שלי היו נובמבר 35. מה? זה לא מתחבר. לא מתחבר? רשת אורנג', מה זה? הייתה ביולי האחרון, 35. הוא מנסה להתחבר. כן. היא נולדה ביולי באיזה, הוא מראה לך את הזמינים. לא, אבל יש- ישנים. לא, יש לו בעיה. וי-פיי הוא מתחבר, אבל יש לו בעיה. אינטרנט קבוע? אין לך אינטרנט קבוע בבית? אז את לא צריכה להתחבר כל פעם. אין לך פעם גמישה חופשית? לא. אין לו. הוא תמיד צריך להתחבר. להשתמש באינטרנט פעם אחת אני רק בווי-פיי. אין לך אינטרנט חופשי? אמרתי לך, תבדקו כמה חבילת אינטרנט שיש לך בזה. אני לי לא יש יודע. חופשי, רגיל, בכל מקום. או שהם לא מוגנים, מה? יש לי חבילה של... הכישורים. אצלי יש שכנים, יש חבר'ה שיש להם סיסמה ויש חבר'ה שהם פתוחים, לא שמים סיסמה. עכשיו תגיד לי, כשאתה מצלם, זו מצלמה רגילה, נכון? מצלמה רגילה. מצלמת וידאו אבל. וידאו. לא, זה גם מצלמה וגם וידאו. אז אתה עכשיו, זה מה שאתה עושה, אתה תמיד עושה בווידאו. זה וידאו. ואז אתה נכנס למחשב, שם אותו ביוטיוב ושולח לכם את הקישור.
לא את הקובץ. ראינו, כשהיינו אצל תומי, שבוע שעבר, ראיתי בערב את זה כשסידרת את זה. מה זה הרעש הזה? עוד פעם תקראי? כנראה יש להם עודף תקציב, עוד לא יאללה שרפו. מותק, אנחנו הולכות? רגע, צריך להגיד לה מזל טוב, 12 עוד 2 דקות. איפה מתנות, תומר? הוג זוזי לבן, הוג זוזי לבן. עכשיו תגידי איזה כמה מילות ברכה. קודם כל, תודה רבה לכל המתנות. עוד 2 דקות טובה. יש לי כאן מתנה. לא, אבל היא צריכה להתחמם, לא? מה אני צריכה? לחמם את האווירה? כן. יש לנו כאן עוד השכלה קצת. או. איך קוראים לו? של רון הבר. היבט חדש של החיים. נו, לא רע. תמיד אפשר ללמוד. תמיד אפשר, בדיוק. נחמד מאוד, כן. זה תיקוקי. זה עודף תקציב. זה כבר חוסר תקציב. I love Castro. מה זה I love Castro. קסטרו. You love... ראית מה היא אמרה לי? כן, הייתי חייבת לקרוא. ראית מה היא אמרה לי? יהודה קסטרו, אני אגנוב לו. זה של שנינו, מתנה שלך ושלי מלאה ואולי. אתה מנדב לי את זה? מה זה? לא, זה בשבילי. זה חצי. אנחנו הולכים לשרוף את קסטרו. לשרוף את המועדון. תודה רבה ללאה ואולי. כן? ועוד השכלה, ועוד השכלה. זה נראה כמו דיסק. מה זה? מתנה קטנה יכולה לשמש עדות לאהבה גדולה. יפה. מנוסח יפה. זה של אני? ומה? זה של אני? זה של אני. זה של אנחנו. זה של אנחנו? יהודה, כמה כסף יש פה? אדוני, יורים, מפוצצים. איזה יופי. מה זה? זה החדש של שלמה ארצי. סליחה, אמת על שלמה וואו. ארצי. יפה. זה חדש. זה העודף אני אוכל לשרוף את זה גם ככה של הטיולים. יפה. מאוד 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 יפה. יש שם ברכה. יהיה לנו את זה לאוטו. על האוטו? גם לאוטו, גם לשרוף את זה לטיולים. יש במטבח דיסק. בואי נרצה לך דרך אגב יש לי את האלבום הקודם שהדיסק שלו. שלקחתי בזמנו של שלמה ארצי בהופעה כן. וצרפתי אותו, כן. הוא להיט בסין. כן? כשחוזרים מהחומה הסינית, אני שם להם את השירים של שלמה ארצי בטלוויזיה שם באוטובוס, תראה, הם חיים. מבסוטים. או, רגע. יפה. כמה רואים את זה, יפה מאוד. כמה יש לך אינטרנט? כל למישהי מאוד מיוחדת ביום ההולדת. 8 מגה? טובה יקרה. כן. טובה. טובה ואוהבת בבריאות הרמוניה. מזל טוב באהבה, מאחלים רחל וגבי. יפה. משהו תודה רבה. טיפולים כזה זה לא. זה כשאתה גולש יפה. וי-פיי. לא, גולש חיבור לחיבור. זה לא... עד 120. אתה גולש בווי-פיי. אמן, אמן. המהירות שלך מאוד נמוכה. למה? לא, בווי-פיי. לא מצליח להסתכלל. כי האוטו שלי נמצא בתוך הממ"ד. סיפרתי על שנה שעברה. והטיפולים זה מה זה? סיפרתי על שנה שעברה. והוא מוחבר לראוטר? בראוטר האלחוטי? סיפרתי. איפה הרשת? לא מחובר כנראה לראוטר, כי הוא לא גולש. גם לפי דעתי גם. אני מחקתי לך את זה. לא, הוא לא גולש חיים, גם אצלי הוא לא גולש. לא הצלחתי להיכנס לגוגל. גם אני לא חושב. משהו לא מחובר לך. וזה לא מופיע לי ה-3G, לא יודע. על הרשת סלולרית אני גולש, אבל על הרשת הזה לא גולש. תודה. באמת מזל טוב. תודה, תודה. מחר אני אראה את זה? כן, היום אני כבר שם. מחר, כן, אני אתה כבר... הולך לישון? אני הולך לישון בסוף. ביי. ביי. סרבוס. גיצ'י. אני אשים את זה, אני אשלח את הלינק.
אפשר, תוכלו להוריד את זה גם שם. רגע, פעם האחרונה לא ראית את הוידאו? אבל אני לא הרבה הייתי לפני. היו כולם. ביי לחמוד עליהם. ביי. Servus Miri, minden jó, csak egészségbe találkozunk. כבר אחרי חצות, זה כבר פג תוקף. עוד לא חיבו את הירח. זה לדורות הבאים. זה כואב, לא חושב על זה. למה הייתי מרים אותה כל היום? טוב המזל טוב. תודה. רגע, שיראו אותי גם, נו, מה זה? טוב המזל טוב, תודה רבה. ותראו את זה באינטרנט. תודה. הספר החדש של אורי. תראה, זה מתבייט עליי. רחלי, סרבוס. מה לקחת? רק זה. כן. ביי ביי. אוליקו, ביי ביי, חברה שלך חי. 24. למה? במאי. במאי? אחרי שבועות? כן. מים, אתה עובד עלינו. מה? לא היא תבוא. טוני, סרבוס. סרבוס. ביי. אוי, תראי. ביי ביי. ביי. אוי, זה מקום טוב. באמת? סרבוס לאה, תרגישי טוב ותדפקי את כל המעבדים. אוליקה סרבוס. סרבוס. csak egészségben izéltek meg a mábidimokat. חיים, סרבוס, תודה רבה, היה כיף, הכיף היה כיף שלנו. תשתי סרבוס. טריג'י קטריג, אוי, ניטרוגליצרין, לא טריגליצרין. זה יפה. איזה יפה הולך לזה, יוגיע לזה. כמה שנים הוא דבר? מחזיק מעמד? עשיתי לי בגלל זה סיור במטבח. להתראות לכם, פישטיקה סרבוס, תחזיק מעמד בעבודה, שיימשך כל החיים. איפה האוטו שלך? איפה האוטו? איפה שמת את האוטו? על ידינו, על ידינו. יוצא ושמאלה. פה איך? שמאלה, פה שמאלה? במדרגות שמאלה ושמאלה. יופי. כי באת אחרינו, אז לא יחכה. כן, שיראו שיש פה מקום יפה. ביי. איפה שמת את האוטו? מחפש את האוטו שלי. איך באתי? מפה או מפה? יעשה טיול, מחפשים. מחפש את האוטו שלי. איפה האוטו? זה לא פה, סדמג. או, אותו. הנה.
מצאתי. יאללה. נוסעים הביתה. כולם ישראליות, וכולם נולדו באמת בשנים האחרונות. יש לך שמות לזרוק לנו? כאילו השקעת בשם הישראלי? מה שזה יגידו על שם. כן, אבל סתם, אולי איזה נקודה. מי נתחיל? יש מבשלת מבשלת אגדית ומבשלת רמת הגולן. זה מה שפרסמו, יש הרבה ישראליות. יש בעירות או שזה רק כי אני לא בעניין? היה כיף. אבל את הגן, תשלח גם אלינו קצת את ראש עד הברכיים יש לו בחור. עכשיו 12:15 בלילה. נגד יש הכל. או שאת לא רוצה שהוא סתם. רגע, לא. אוקיי. ישראליות לשמה. לא. השקשוקה הגיעה אלינו על ידי העולים החדשים מצפון אפריקה, ממרוקו, מתוניסיה, מאלג'יריה, מלוב ומחצי עיירה. בקיצור, לא מפה בכלל. גם את זה לקחנו מהערבים. אגב, הגרסה היא בכלל נקראת